Но это касается не только нашего взаимодействия в сфере экономики, это касается и взаимодействия в политической области, и между военными ведомствами отношения складываются на хорошем уровне. Кол бикур казе зе издамут бенену лифол, лимшутав, לנסות לייצב את המצב באזורנו, להגביר את הביטחון, להגביר את היציבות. אני חייב להגיד לך שלפני כמה שעות כלי טייס סורי חדר למיליאש, חדר לשטח האווירי של ישראל. אנחנו עירתנו אותו, ואנחנו נמשיך לפעול בתקיפות נגד כל זלגה, כל חדירה לשטחה האווירי או הקרקעי של ישראל. אנחנו מצפים שכולם יכבדו את הריבונות הזאת. ושסוריה תשמור בקפדנות על הסכמי ההפרדה.